שלום, זה דירה, 3 חדרים, מספר 17, דירה 83.9, זה הסלון, פה יהיה המטבח, יש פה יציאה למרפסת שמש, מרפסת שמש די גדולה, נוחה, יש פה בריכה, אפשר לראות, וגם בית קפה יהיה, וחנות וגם חם של ספורט. כמו שאתם רואים, בתים כבר בשלבי סיוף, עכשיו משפצים את כבר פארק, לבנות סיימו וגם כל העבודות מסביב סיימו. עכשיו נכנסים לחדר שינה, זה חדר שינה אחד, אפשר לראות שיש פה גם נוף, טוב. זה חדר שינה שנייה, ויש פה גם מרפסת שמש. חימום מים יהיה פה וגם מזגן יהיה פה. יש פה מקום מוכן. וצד שני, אפשר לראות פה, גם יש נוף. כמו שאתם רואים, זה דירה טובה שאפשר להשכיר אותה, להשקיע וגם ליהנות ממנה גם. זה מקלחת וגם מכונת כביסה. התשתיות מוכנות, אפשר לראות פה מים וגז. יש פה גם דירה, צריך שיפוץ. אז מי שקודם זוכה.